את לוקחת ריטלין? אתה מקנא בילדים שיש להם אבא? את יותר חכמה מהמורים שלך? את מפחדת שיגרשו אותך? היית פעם במקלחת כשהיית הזקה? בחלומות שלך אתה הולך? שלום. שלום, מה נשמע? בסדר, לך? אני בסדר, תודה. בוא נראה, מכוון טוב, אתה בסדר? יאללה, אתה בסדר. כן. אני יכול לייעל אותה. סליחה על השאלה, איזה חמוד! לייעל אותה. יואו, כמה... יעל. רגע. רחוק. בואי, אפשר שלבוש של 81. לא, 9. לא 8. יעל, אבל שאלות טובות. זה שאלות טובות. אני מקווה. אפשר שלבוש את זה 9. שבי. בואי לי. זה שטויות, יעל. רגע, אבל מה היא ביום לראות את זה? היא לא הגיעה, היא צריכה לבוס. סליחה, אולי היא תסתכל. אומייגאד. די, אני מתרגשת. אבל זה ממסקרה היום. נו באמת. רע מאוד. טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. יאללה, אתה יודע מה עושים? לא כל כך. עונים על השאלות, סליחה על השאלה. אוקיי. מכיר את הפורמט? כן, אני מכיר את הפורמט. אוקיי, זהו. פשוט להקריא. רגע. מה זה בשבילך לימודים? כאב ראש. והמון לחץ. לימודים. זה השקעה קצת. נכון, להשקיע. וגם חברים. גם ליהנות. אבל בעיקר להשקיע. תלוי על מה מדברים, זה כאילו אם זה בית ספר, אז זה סבל. אני לא אוהבת. זה לקום בבוקר ונקדם, זה לא כיף לי. אבל אני אוהבת ללמוד כאילו לבד. אני חושבת שזה דבר שהוא חשוב ושזה מעשיר. להחכים, ללמוד עוד ולגלות כל פעם דברים חדשים. בשבילי לימודים זה לאו דווקא בפן הבית ספרי, אלא יותר גם שיעורים, הכל זה שיעורים בחיים. הרי כשאני בא לשמוע או להקשיב למישהו, אני לומד ממנו משהו. וללמוד בשבילי זה תמיד כיף, זה מה שאני מחפש, זה משהו שאני נמצא פה בשבילו. שאלה הבאה? זרק את זה טובה. פדיחה זה שסגורה לי ויש לי עוד שסגורה. אני כזה טוב שאני לא חושב שיש לי משהו. לא מצטער פעמון. וואו, זה קשה. מה שקרה ביום שישי עם ההיריון. זה לא פדיחה, זה השפלה. לא, זה לא השפלה. זה פדיחה. זה פדיחה. לא. טוב, לא יודע, זה על הגבול הדק מאוד. בטח יש לי מלא, אני פשוט באמת לא זוכרת. אני אשמח לעזרה. אנחנו יכולים לחשוב על זה? לא. תשביש. אוקיי. בשיעור אזרחות אחד. אני וליאור דיברנו על גמלי שלמה ומה שהם זה, ועל זה שהנקבה חותכת לו את הראש. ואז התחלתי לצחוק מזה, ואז הוא דיבר על איזה עבירות, ואני כזה עבירות מין וגמלי שלמה, וצחקתי על זה, ואז הוא פשוט הסתכל עליי, כי הוא שמע רק עבירות מין, הוא לא שמע את כל הסיפור של גמלי שלמה. אני חושבת שפעם שאלתי מורה היא בהיריון, אבל אני לא בטוחה. מה? פדיחה שסגורה, וואו, היה לי עם קלרה. נמצא איתי, כי זה בגלל שהם זקנים. ואז היא אמרה לי, אני זקנה? פדיחה שסגורה לי מהשיעורים. אומייגאד, יש לי. נו. זה היה איזה שיעור שמיני או שביעי, אנגלית. ואני זוכרת שהקראנו את הפרק, אחד מהפרקים של הסיפור האחרון. ואני פשוט, את זוכרת את זה? כן. והמורה התחילה את השיעור אל תעשו לי רעש,
תניחו את הראש, תנוחו, תשנו, ואל תעשו לי רעש, תנו לי להקריא מההתחלה ועד הסוף. ואני באמת לקחתי את זה עד הסוף, והנחתי ככה רגליים על השולחן, פשוט נרדמתי. ואני זוכרת שאני מתעוררת בסוף השיעור. וכולם צילקו עליי. מה לדעתך עושה מורה למורה טוב? מורה שאכפת לו מהתלמידים, שאכפת לו אם יש להם קשיים, מההתקדמות שלהם. לדעתי מורה טוב זה אחד שדואג לתלמידים שלו, שבאמת בא בשביל ללמד אהבה למקצוע ולא סתם כי הוא רוצה להשיג כסף, כאילו כמובן גם, אבל כאילו מתוך אהבה באמת למקצוע. שהיא משקיעה, שחשוב לה מהתלמידים. שהיא מוכנה לעזור גם. נכון, שיודעת לדבר בגובה העיניים. שאלה טובה. לא יודעת, כזה הכלה, הבנה, שמסבירים את החומר כמה פעמים, גם אם לא מבינים. בסבלנות, זה חשוב. לא יודעת, שיהיה כזה קשר טוב גם מעבר לרק לימודים. לפי דעתי, ובכללי זה לא דווקא למורה, אלא לבן אדם טוב יותר. אני חושב שערך הדוגמה אישית בעיניי הוא נמצא במקום נורא נורא גבוה. אני חושבת גם שמה שעושה מורה נורא טובה, זה גם הקשר עם התלמידים שמתנהגים. כאילו, לדעתי מורה זה לא רק הלימודים, זה לא רק איך שהיא מעבירה את החומר, זה גם איך היא אחרי זה מתקשרים עם התלמידים. לדוגמה... מה הסטיגמה של 2? חננות. של חיים אבל. כן, לא נעים, אבל חננות, אנחנו חננות. כן. עכשיו אני בטוח שיהיה מלא פריימים שגם יגידו NPCs. חנונים. נכון? דיברנו על זה היום. הילדים מוכים. דיברנו על זה, אוקיי, מכנים אותנו כהחננות של השכבה. מה הסטיגמה שלי? NPC. NPC אחד. רובוטים. מרגיש. חננות. חנושים חננות. זה הסטיגמה שלנו. שאנחנו כיתה עם ציונים גבוהים מאוד, מושלמת כזאת, שאין כל כך בעיות איתה. להיות חננות. וואי, כל כך. למרות שאני לא חושבת שאנחנו לא מבליזים. יהיה לי כל הדברים שאני מפחידה. אוי, כשאנחנו ממש חננות, כשאנחנו מאוד כזה חלשנים, אבל אני חושבת שאנחנו כיתה מדהימה. אנחנו כיתה הכי טובה בשכבה הזאת. כולם מקנים בנו. כולם מקנים בכיתה שלנו. אף אחד לא קם בהפסקה. נכון, יושבים בהפסקות. לומדים בהפסקה. סטיגמות, כן, סטיגמות עליהם. זה רק סטיגמות. זה רק... מחוץ לסטיגמה, אנחנו לא כאלה. זו השאלה הבאה, נראה לי, תרימי. את מסכימה עם הסטיגמה שיש על גיל 2? כן. כן, זה כאילו כי אנחנו חכמים, אז אנחנו פשוט גאונים, אנחנו חננות. כן. אז כמו שאמרנו לא, אבל אני חושב שזו כיתה מיוחדת, כיתה כיפית, והכיתה הכי טובה בשכבה בבר, כן? אנשים שהם חכמים, אנשים שהם מתנדבים ותורמים, וזה מופלא, זה כיף להסתכל על הכיתה, כיף לבוא אליה כל בוקר. כיף לה. כיף לי. כן. כן. זה כיתה שלנו שזה כן. אבל אני אוהבת את זה בנו, כי אז זה כולם אכפת, זה תמיד כולם שולחים לך את כל מה שצריך, כל מה שפספסת, אני אעשה את זה. בדיוק. אני מתה על זה בכיתה שלנו. כאילו בכיתה אחרת אם הייתי מפסידה, גם כל הילדים האחרים היו מפסידים ולא באים לבית ספר, ואז ממי אני אמורה בדיוק להשלים. יפים. נכון, זה מיוחד בנו, זה מה שאני חושבת. נכון, אני חושבת שאנחנו כיתה מאוד מגובשת, יותר מכל הכיתות. קצת. חלק כן, אבל אני אישית, רק מנתחיה, מנסה להוציא את הסטיגמה הזאת מ 2 ולהביא אותנו למעבר של ה-NPC ולמעבר של הרובוטים. לפעמים כן, לפעמים לא. כאילו מצד אחד, לדעתי, אנחנו לא רק כיתה של... כאילו ברור, מי אם לא חננות תתאספו בערב יום כיתה. אבל אני חושבת שזה לדעתי נחמד גם אם כן זה נחמד שזה ככה שיש הרבה כיתה. לא, נכנענו.
אם את מסכימה עם הסטיגמה שיש עד 2, חד משמעית. אני אומרת תודה. הם כאילו עושים כאילו הם לא אוהבים אותנו, אבל כולם הם מתאים להיות חלק מזה. כן, בקטע שלא באים להם בכיתה. כן. חלקית, לפעמים אני מסכים, לפעמים לא. אולי. אפשר להגדיר אותנו ככה. אני אישית לא מסכים, אבל אני מבין למה אומרים את זה. כאלה חנונים, אנחנו לא כאלה חנונים. את חושבת שהרמת את פעם מורה? וואי וואי, לא נעים. יכול להיות שכן, כנראה שכן. תראי, ביסודי הייתה מורה ששמה שם בדוי. סתם לי סיפור, גם מהיסודי, כאילו, כי כאן אני לא חושבת, אני מקווה שלא העלבתי אף מורה. אני חושב שאולי שנה שעברה, אבל לא העלבתי, זה יותר התפרצתי, כי נמאס לי, כל הזמן חזרה על אותו דבר. פשוט כאילו, די חלאס, הבנתי. אז צעקתי, הבנו. אז אם העלבתי פעם, אני חושב שלא חושב שהעלבתי פעם מורה. אני חושבת שכן. לא נראה לי. לא חושבת. אני משתדלת לדבר כאילו... לא כמו שדברים לתלמידים. לא נראה. אני מנסה כמה שפחות לזלזל ולא להעליב. אני חושבת שפעם העלבתי, רחל מורה מתמטיקה מסכימה. לא העלבתי מורה, אני תמיד מנסה להתנהג בכבוד כמה שאפשר למורים. כן. אני לא אנקוב בשמות, אבל כולם יודעים. יש סיכוי. לא נראה לי פגעתי באפרת. אני לא חושב. אני מנסה להיות כמה שיותר נחמד. ואני מאוד מצטער, ואני מקווה שלא פגעתי. אתה אוהב בכיתה. קודם כל אני אוהב מחנכת. שהיא הדבר הכי מושלם בחדר מורים. בלי להקדים. אני אוהב את האנשים בכיתה. כולם כאלה נחמדים, אוהבים. מאוד, אדיבים מאוד. בשאר הכיתות. אני אוהב את הגיבוש בכיתה. נורא כיף איתכם טיולים שנתיים. נורא כיף להעביר לכם משחקים. ערבי כיתה. ערבי כיתה, משהו בכלל לא ראיתי שיש בכיתות אחרות. אנשים אומרים, מה אתם עושים בכיתה? כן, אנחנו עושים בכיתה. אתה מוזר. כן, אנחנו נותרים בלי רצח, כן. אנחנו נהנים, אנחנו אוהבים. כיתה חמודה, כיתה של אוהבים. שמצאתי הרבה חברים חדשים, וחברים טובים, לא סגיב סתם כזה. אני. בדיוק. איך קוראים לזה? שוואלה, כאילו סבבה, שיעורים עוברים בכיף, וכאילו חשבתי האמת היא בהתחלה של הכיתה בגלל שכאילו אנחנו חמונים. אז כאילו חשבתי שכאילו כולם יהיו כזה בשקט, מקשיבים למורה, מקשיבים לזה וזה, ככה כאילו, וואלה, זה לא ככה, כאילו מה לעשות, אי אפשר כל הזמן להקשיב. צריך לא לדבר, מה זאת אומרת? בדיוק, קשה. אז אנחנו לא כאלה חנגצים, ושאנחנו באמת כאילו אכפת לנו אחד מהשנייה, השני. וואו. אנחנו מאוד מגובשים, כאילו, ערבי כיתה, כאילו, צריך לעשות עוד, נכון? עוד עשינו אותה. אנחנו מאוד כזה, אנחנו תמיד עוזרים בקבוצה של הכיתה, זה מאוד חשוב. כל פעם שולחים הודעה בקבוצה של הכיתה, ותמיד עונים. זה מאוד חשוב. תמיד יש מישהו שיעזור. נכון. כולם פשוט חברותיים כאלה. כאילו שואלים מי עושה שיעורים ושלושה ילדים שונים שולחים תשובות, אז כאילו... לא, שיתופי, חברי, לא בקטע של לעזור אחד לשני. כן, זה נחמד. יש הרבה ילדים נחמדים, הרבה ילדים עם אותם עיסוקים ועניינים כמו שלי, ורגועים. שכאילו, יש המון ילדים אייקונים בכיתה לדעתי. את זה שהיה גם קמפטי רצח. כן. לי אותי קצת גם, זה היה בכיתה, ויש המון מקרים שמגיעים מישהו בכיתה או ממש אייקונים. אני חושבת שרואי אומר מתוקות. כן, שממש משהו אייקוני, ואז פשוט עובד לו את הקטע שלו, וככה הוא מוכר. הכל טוב, הכל מושלם. תוכל להשמיע רק? אני לא שומעת כלום. רק פשוט אפשר לכיתה, לא משהו. ומה אתה אוהב בכיתה?
נכון. יש אחר כך? עוד פעם? יש, אל תדאג. יופי. אחר כך תקטול אותי. אנחנו מחנכת מעולה. יוצאת מן הכלל. אני אוהב את האחדות שיש לנו, את זה שכולנו נפגשים לערבי כיתה, את זה שבאמת אנחנו מסתדרים וכיתה מספיק מגובשת וטובה ויש את הצחוקים שלנו. האמת שדווקא התברכנו בתלמידים טובים. ואנחנו כאלה חמודים, אנחנו מגובשים, לא כמו בכיתות אחרות. שופטים כאלה, מכילים, שמחים. יש לנו עוד שנתיים ביחד, מלאות אושר וכיף, אתגרים, חוויות, אני מחכה. כמה שאלות ילד גם. באיזה מבחן הצלחת להעתיק השנה? יאללה, המבחן בפיזיקה. אני ונורית דיברנו אחת עם השנייה, ופרט לא שמה לב. השווינו תשובות במבחן. אני לא יודעת. שאלה הבאה. דברי. מה זה שאלה הבאה? זה לא עתיק. את לא פוסלת, יאללה. זה לא הולך לתעודה, נכון? זה לא הולך לתעודה. כל אחד מהשיטות שלו. וזה דווקא לא כיף, שתדעך. זה לחיות בפחד בזמן המבחן, וזה גם לא כיף לבוא בהרגשה למבחן שאתה לא יודע, כן? כי זה גם תמיד בם, ווואלה, מורה צריך לדעת כשהוא מגיש אותנו במבחן, שבתחושתו אנחנו לא נעתיק. בעצם זה שאנחנו באים, כאילו יש מבחנים שוואלה עשיתי שליפים ולא השתמשתי בהם. כי זה גם לפעמים לביטחון העצמי שלנו, אני אומרת התלמידים, של ליצור איזושהי רשת שברגע שאנחנו לא יודעים, אז יהיה לנו מאיפה לשלוט, מהיד, מהרגל, מתחת מהשולחן, אני לא יודעת. אבל כן לפעמים זה רשת שאנחנו יודעים שהיא נמצאת שם ולא נשתמש, וכן לפעמים זה החבל הצלה הזה שאנחנו אוחזים בו כל המבחן, ובלי זה אנחנו נכשלים. אז כן, זה לא כיף לעשות שליפים, זה לא כיף גם להודות בזה, אבל... אני ספציפית לא מעתיק במבחנים בכלל, אני לא מאמין בזה וגם לא נותן להעתיק. האמת שלא יצא לי, כי תמיד מושיבים אותי לבד. אז לא קרה שיצא להעתיק, אני לא אענה על זה. באיזה מבחן? אני לא מעתיק. כן, בוא נגיד שגם אלינו מעתיקה במבחנים. כן, לא יענה על זה יעל, בואי, בלי להגזים. וואי, יעל. מה אם אני אגיד, תפסלו לי את המבחן? תשמעי, אם אני אומרת לך, את לא מספרת. היא מציגה את זה לפני כולם, אתה לא מספרת. ביי. סודך שמור עימי. תודה, במבוא לביולוגיה. אז זה? מבוא לביולוגיה. אם אני אגיד שהעתיקו ממני. רק אם את מוסרת פרטים מלאים. חס וחלילה, חס ושלום. לא, כאילו, לפעמים... לא העתקתי, בכלל. סתם אומרת, אני תלמידה טובה, אני חורשת, שבוע לפני חודש. היא חכמה. אני מקשיבה בשיעורים סתם. אנחנו סלם איתך. אני העתקתי, כאילו אני לא אגיד שלא אני העתקתי, אבל מה, במינון או במינון? זה ככה בסדר. לא, אני לא מעתיקה. אני משתדלת לא להעתיק. ממי אני אעתיק? כאילו, אנחנו יודעים לך על זה שלא... זה היה הרבה לפני, אבל לא, אנחנו לא מעתיקות. אפילו במבחן אחד שניסיתי, העבירו אותי מקום. זה נראה הכי גדולי. מבחן אחד כל השנה ניסיתי והעבירו אותי מקום. די. זה הגורל שלך, לא להעתיק. יש מצב. לא מעתיק, לא צריך. חוץ ממתמטיקה, שאני צריך ולא יכול, אין משהו אחר. זה לא שלא ניסית, כן? פשוט לא... מה היית משנה בכיתה? אוקיי. תודה. לא? אני חושבת שכלום. אני חושבת שיש לנו אחלה כיתה. נכון.
לא יודע. את הצבע של הווילונות. וואו! רק את הווילונות. הם מזרחים. הם מזרחים מאוד. את הווילונות וזהו. את הקישוטים, דבר ראשון. ראיתי מחליף את המקרן, את המחשב, את העכבר, את המקלדת, את הלוח גם, לא חסר לו. מאוד נשאר, כיסאות, שולחנות, רצפת צריך, אבל זה די נקייה, רצפה. את הווילונות החלפנו כבר השנה, חלונות, לא אפשר להשאיר, בסדר. שכחתי משהו. מביא שלט למקרן, לעלות כל פעם. קשור. זאת אחת הכיתה בסך הכל, אני לא חושבת שהייתי משנה משהו. מעניין. אני די יודעת, לא באמת שאני יודעת. אני חושב, כאילו, זה לא משהו ספציפי, אבל יש יותר מדי אנשים בכיתה. וואו. אבל עם ההרגשה הזאת אני באמת חושב שהצלחנו להתעלות עליה, ובאמת ברוב המקרים אני לא מרגיש שיש סביבי כל כך הרבה ילדים, וההפך, אני מרגיש שאני מכיר כל אחד ואחד מהם. אולי אם הכיתה הייתה גדולה יותר. מה גדולה יותר? מה גדולה יותר? לא יודעת, זה מרגיש קצת חוזר. פיזית, אוקיי. פיזית, כן. כשנהיה קצת פחות חננות וששחר תלמד להבריז. עם כולם, חשוב. את כמות הילדים אולי, כי כן קצת קשה בכמות גדולה ללמוד, אבל אני אוהב כל אחד. הייתי עושה אולי טיפה פחות תלמידים. כן. מה את לא אוהבת שמורה עושה? קוראת שמות. אני לא אוהב שקוראים שמות. כשהיא אומרת משהו שצריך להיאמר לילד אחד בפומבי. נותנת הרבה של הבית. לא, שאם מבקשים ממורה עזרה והיא לא מנסה... לא מתעלמת. נכון, לא מנסה לעזור, אז... אוקיי, אני לא אוהבת שיש שניים. אחד שמורה כאילו רצה בחומר, עכשיו, וגם הדבר השני זה, רגע, היה לי, שכחתי, שמורה נתקעת על כל פיפס קטן. כשהיא סופרת עד 10 ואם היא מגיעה ל10 יש הכתבה. כאילו אין לי מספיק מבחנים השבוע, דניאלה. היא עשתה את זה והיא הגיעה לאיזה 3, ואז אני שאלת לה, מה קורה ב0? ואז היא אמרה, אני רואה שלא היית בשיעורים שהרבה בשביל לדעת. כשהיא מתעלמת משאלות. למרות שברור שהיא שמעה אותנו. לא היא. לא דניאלה. אני לא יודעת שהמורות עושות לנו פעם בכמה שיעורים את ההרצאה של אתם בתיכון, הגיע הזמן שתבינו את זה. כאילו הבנו את זה, הבנו. כאילו לא שחררו, הבנו, אבל בואו תעזרו לנו כדי לא נבין. תעזרו לנו כדי שנדע מה לעשות אחרי שהגיעה אלינו ההבנה של אנחנו בתיכון. הבנת מה אמרתי? אני לא אוהב שמורות לא עושות דברים מסודר. זוכרת את המקרה שבו פרצתי על מורה? זה מטריף אותי שכל הזמן חוזרת על אותו משפט, אותו נושא. שלבים בניתוח משפט פועלי פשוט. לא, זה חלק כיף, זה יותר לא מדעי ממה שעברה. שאומרת כזה דברים לא לעשות, או כל מיני דברים כאלה, ואז היא עושה בעצמה. או כועסת עלינו שאנחנו מאחרים אחרי שהיא איחרה במלא זמן. וכאילו הצלצול הוא בשביל המורה, אבל גם המורה צריכה להגיע בזמן. שצועק כאילו כולם אשמים בכיתה, למרות שיכול להיות שזה אחד או שניים יהיו רק אשמים. יש, אני לא אזכיר שמות, אבל יש פעמים שכאילו אני שואלת את המורה משהו, עכשיו היא מסתכלת עליי, והיא פשוט מתעלמת, אז כאילו אם את רואה כאילו שאני צריכה עזרה, תעזרי לי, לא להתעלם, כאילו אני צריכה עזרה. מורה שלא אכפת לו מהתלמידים כל כך, שפחות שם לב מהתלמידים. למי אני רוצה להגיד תודה? גם ליעל, שתמיד, שממש, אני חושבת שאם היינו נופלים על מורה אחרת או מורה אחר,
אז הכיתה שלנו לא הייתה ככה, כאילו, עם אני כל מאוד פחדתי שלא תצא מחנכת כאילו טוב. נכון. יעל המוניקה שלנו המחנכת, אהובה עלינו. תמיד פה, ורק באים אליו וישר מסתדרת, ויש לנו אני יודעת איך. אבל אני עקומה. וכל החברים, שנה נפלאה. אני רוצה להגיד תודה ליעל המחנכת על כל הפעילויות המדהימות שהיא מעבירה לנו בשיעורי חינוך, על המורה הטובה שהיא ללשון, היה לי אחלה של תלקיד השנה. אני רוצה להגיד תודה לחברים שהיו שם כשתמכו. תודה למורות. הייתם סבבה לגמרי. תודה לאביב המלך, אני חולה לך. ומור, המורה לספורט, המלכה שלי, את המלכה שלי. צוות חנג. הנה, עוד לב. צוות חנג. for the win. ליעל. וואו, יש המון ליעל. לגלעד, למור, המורה לספורט, לקלרה, חיים בלב. אל מורן, לרינת היועצת, לחגית, אני מתה על חגית. חגית לא אוהבת אותי, זה קשה שהיא לא אוהבת אותי, אוקיי? אני מתה עליה, היא כזאת מושלמת, אני לא יכולה. קלרה גם, כל המורות, וואי, הילה גלז, גם. גלז הייתי. לא, גם. כמעט כל אחת מהמורות שלנו. חנכת שלי כמובן, לא הייתי על הקישוטים. על הקישוטים, מאוד יפים. מאוד. מאוד. מי עוד להגיד תודה? למורות המקצועיות כמובן, שהשקיעו, באמת נתנו מעצמן. ליעל, שהיא מספיק אחראית כדי להודיע לנו הודעות ולעשות הכל, והיא לא טועה אף פעם. ליעל, שהשקיעה בנו השנה שהיה לה אכפת. אני גם רוצה להגיד תודה לחברים שהיו איתי השנה. ליעל, על השנה המדהימה הזאת, לחבריי לכיתה על זה שהם באמת הפכו את השנה הזאת למדהימה כל כך, לשנה טובה שהספקנו בה כל כך הרבה דברים. ליעל! וואי, כמו זה השקעת בנו. וואי, כל כך מדהים, שתדעי לך. כאילו, בתור מחנכת, את מעולה. באמת, מדהים. אגב, לנאווה, שסבלה אותנו כל השנה. אם כל פעם באתי אליו ובכיתי לה, נאווה, תשני את זה. אז היא ניסתה, לפחות היא ניסתה. היא אמרה לדודה שלי רוב סיני. וכי אמרה בסיני, היא דומה לה. טוב, רגע, אני רוצה רק להגיד תודה. כן, ליעל, תודה לך. תודה רבה. ליעל, כן. תודה. שאלה אחרונה. נצטרך ביחד? כן, בסדר. לא יצא. מה הציפיות שלך משנה הבאה? השנה תלך, שהיא תלך טוב. להצליח. כן, בבגרויות. להצליח לעבוד שנה קשה. בלחץ. שנה קשה, כן. להצליח לתפקד. שיהיה בסדר, שיהיה נוח, שיהיה מקום לנשום גם. שלא נצטרך כל הזמן רק מבחנים ועבודות ודברים ובגרויות שיהיה גם כיף. וואלה, שיהיה גם כיף. כן. שלא יהיה יותר מדי לחוץ? מערכת טובה יותר? הציפיות שלי זה שנתפתח ככיתה. נשבור את הסטיגמות עלינו בתור כיתה. זה נראה לי שזה... לא להיות אצלם. חשוב מאוד. זה לא... זה קשה, אבל אני מקווה להצליח. הציפיות שלי הן שנמשיך להיות כזאת כיתה טובה ומדהימה, שנלמד כמו שצריך כמו השנה הזאת, ושרק נפרח. וואי, מה הציפיות משנה הבאה? אני חושבת שנצליח לשרוד אותה. אני מקווה. שנצליח לשרוד את י"א, שלא נרד ל4 יח"ל במתמטיקה. זה מטרה קבועה. לעבור את הבגרויות. לעבור את הבגרויות, ואז יבוא ג'ידול.
די זהו, זה נגמר. וואי, פליצה אני לא אלמד עד 5. זה ציפיות לא היה לנו. כן, כנראה. נסיים יום אחד לפחות לא ב3:30. כן, כפי שפעם טוענים. 1:30. עלייך. אנחנו סומכים עלייך. 1:30. שנה לפחות יום אחד. שלא יהיה לנו לחץ. יהיה לך לחץ. כן. אולי לא לקרוס. לא לקרוס. כן, לשמור על הממוצע שלי. אני רוצה לשמור עליו. כי לא ממוצע שם אנחנו שם אנחנו נדע. ונדבר על זה אחרי זה עדי. ושיהיה נחמד עם החברים והכל. שלא תהיה רעה אליי, וי"א, רצוי ש... אני מקווה שתעבור חלק ובקלות. אמן. כן. זהו. ציפיות שלי משנה הבאה זה שהכיתה שלי תישאר כמו שהיא. אני באמת מצפה שנמשיך להיות מגובשים כמו שאנחנו ונמשיך לתמוך אחד בשני. זהו, סיימנו. אין לך ציפיות. אני נחמד בכיתה ט'. זה הסיכום? היה נחמד בכיתה ט'. זהו? בהצלחה, תהנו בחופש הגדול. תהנו המון, תהנו המון. יופי, תודה רבה לכן. אבל יש עוד שאלות. למה אנחנו קיבלנו את אלה? כולן אותן שאלות. איך מתאים לך לשאול את זה? יופי. זהו. תודה רבה. אנחנו צריכים כיסאות ישראליות. זה מה זה מרגיע אותי. יצאנו בסדר, יפים, אהובים. אם יש לך שיצאנו חורן קצת, אז זה נעשה פוטושופ. כן, גם זורם. חסי לי עיניים כחולות, משהו מרגש כזה. הצהרת היקפים, מה את רוצה? תערכי את המצחיק. גם את זה תוכל להכניס לפספוסים, אוקיי? כן, אני יכולה, אתה מרשה לי? אני לא רוצה. בוא נעשה כזה סלוגן סגירה, שתשים את זה בסוף הזה. בוא נגיד את זה משהו בעצם, זה אחרון, תעשה כזה ברייק כזה של איזה 3 שניות של מסך חשוב, ואז כזה, סיימנו, ובואו נצא, לא, אז בום, אני מופיעים, אוקיי, מה אנחנו עושים? יאללה, מסך שחור. איזה סלוגן, מה אנחנו עושים? בוא נעשה ככה, זה עוד בוקר בי"א 2. לא, זה אותו דבר? אבל רגע. מה אתם? הייתם מוסלם. היי, אני נדב. אני אמרי. וגם אנחנו. אוהבים חינם. לא, זה הטוב, אבל תגידי, לא בכלל נגיד את זה ב2. לא, גם אנחנו סנוניות גאות. יאללה. היי, אני נדב. אני אמרי. וגם אנחנו. ביוסטיים. לא, אנחנו לא... אז מה את רוצה לומר? ביוסטיים. לא, סנוניות גאות, מה זה אוהבים חשוב? חינם וזהו. מאמינים שאהבה תנצח. זהו, יאללה. היי, אני נדב. אני אמרי. וגם אנחנו מאמינים שאהבה, את צריכה לומר ביחד. אבל... אהבת חינם. אבל מה זה אומר אהבה? אנחנו מאמינים באהבה חינם. מה? גם אנחנו ביוסטיים. לא, אז גם אנחנו סנוניות גאות. לא. אוקיי, גם אנחנו, אבל כן, אוקיי. אז מה? מאמינים באהבת חינם. אוקיי. היי, אני נדב. ואני אמרי. וגם אנחנו מאמינים באהבת חינם. זהו. רגע,